היי, שלום וברכה. רציתי לשאול, שאלה מעניינת. מי יותר גיבור? אחד שבורחים ממנו, לא מתחילים אותו בכלל? או אחד כשמתקרבים אליו, שהוא מתקרב אליהם, במכה אחת מוריד להם את היד והראש? מי יותר גיבור? לפני שנענה על השאלה הזאת, ראיתי שיחה בתשל"ד 1974. הרבי מדבר בשיחה בדיוק כמו שיצא השבת, שיום ראשון זה יהיה תשעה באב, סעודה מפסקת תהיה בשבת, במניחה כבר לא אומרים צדקתך, שזה נקרא מועד תשעה באב. ולפי הדרוש של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, מראים לכל יהודי בשבת לפני תשעה באב את בית המקדש השלישי. וזה כוח וראיה שכל העניין הזה של תשעה באב זה בעצם ירידה בשביל המטרה של בניין בית המקדש השלישי. הרי ידוע שכל כתוב שהימים האלה יהפכו לששון ושמחה. מה, אי אפשר שיהיה ששון ושמחה בלי ימי צער, בלי דברים כאלה? אלא הרעיון הוא כי כל דבר שלא בא בערך מהדרגות הקודמות, כמו בית המקדש הראשון והשני, צריך להיות עין, ירידה. כי אין הבדל, כמו שמסופר לרב זיירא, כשהוא רצה ללמוד את תלמוד ירושלמי, היה צריך לבטל את הסוג הלימוד של תלמוד הבבלי, כי אין ערך בין תלמוד ירושלמי לבבלי, היה צריכים להיות עין, לבטל את הלימוד הקודם. אז העין הזה, זה הגלות, זה בעצם מוכיח שהבניין השלישי זה יהיה בלי גבול, בלי זמן, ובעזרת השם שניגאל השנה ונזכה לביאת משיח לבניין בית המקדש השלישי. עכשיו, בנוגע לגבורה, מי יותר גיבור? אחד שבורחים ממנו, שזה בעצם יהודה, ובני גד שהם היו מורידים את הראש ואת היד ביחד. את היד, כתף ואף קודקוד. ההסבר הוא כזה. בואו ניגע בנקודה באופן רוחני, ואחר כך נסתכל בפרשה איך זה מסתדר ומדוע יש הבדל בין שני הפרשות של פרשת מטות ופרשה שלנו, איפה שמים באיזה פלוגה בצבא את שבט גד שילחמו. ברוחניות זה עניין של מסירות נפש. מסירות נפש שווה בכל המצוות, לא משנה איזה מצווה. לכן כשמגדירים את העניין הזה שמורידים את הכתף עם הראש ביחד, הכוונה היא כתף, היד, זה עניין של מידות. לפני שאתה בדרך כלל כשעובדים לפי סדר ומדרגה, יש הבדל בין עניין של שכל של ראש לבין עניין של המידות, אבל אם אתה עובד במסירות נפש, אין הבדל. אתה ישר הולך, עושה את המצווה, מצוות מעשיות פשוטות, בדיוק כמו שאתה עושה אותן, כמו שהבנת. זה עניין של מסירות נפש. ויש... עכשיו, כל המטרה היא של המסירות נפש הזה, כדי שהמידות יהיו בשווה, שתוכל לשלוט על המידות באופן שווה. זאת אומרת, מסירות נפש כזאת כדי שתשליך על המידות. לא המסירות נפש עצמה היא המטרה, אלא היא זאת שתביא למידות להתקיים בהצלחה. אבל יש דרגה יותר גבוהה שהמסירות נפש עצמה היא המטרה, ואז ממילא שאר הדברים מסתדרים מאליהם. וזה בעצם הפרשה שלנו שמתקרבים. תמיד קוראים פרשת דברים לפני תשעה באב, והכוח הזה של מסירות נפש, התשובה, הרי בתחילת הפרשה מספרים שם קצת עניין של מוסר, מזכירים שם את העגל, והפתרון לזה גד. ואיפה גד? גד כשהוא נלחם בראש פלוגה בפני עצמה. הרי יש הבדל בפרשת מטות, שם כשהם לא רצו לעבור ומשה רבנו צעק עליהם, אז הם התנדבו להילחם. ולא רק זה, מה הם היו בראשי גייסות, זאת אומרת, הקבוצה הראשונה יחד עם אחיהם, בתוך הקבוצה הראשונה, שם הם השתבצו. מה שאין כן בפרשה שלנו, הם היו צריכים להיות בפלוגה נפרדת לפני כל עם ישראל. הם היו החלוצים בפלוגה במחנה אחר, זאת אומרת, הם היו צריכים להיות הראשונים, לא רק שהם יהיו ראשונים בתוך המחנות, בתוך הגייס, בתוך הפלוגה, אלא הם יהיו פלוגה נפרדת בראשונים. מה ההבדל ביניהם? בפרשת מטות, לפני שמשה רבינו הביא להם את הצד המזרחי של הירדן, אז הוא חשב, הנה, עכשיו חילקנו להם את החלק הזה וגם את הנהר, אז אולי הנדר
אולי העניין הזה שהקדוש ברוך אמר לו שלא יבוא לארץ ישראל, התחיל להיפרם, אבל על ידי תפילה הוא יצליח להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אז משה רבנו עניין נצחי, משה רבנו היה על טבעי, למעלה מהטבע, אז לכן הוא חשב, הנה, יש הזדמנות, נשים אותם בראש, ראש גסות יחד עם אחיהם, הם יהיו גיבורים, אבל גיבורים ביחד עם הראשונים שנכנסים. ובעזרת השם, בתפילה, נוכל להלביש את הכל בטבע שיצליחו בגדול. אבל אחר כך ראה שאין סיכוי, הקדוש ברוך הוא תפסיק להתפלל על זה, לא תיכנס לארץ ישראל. אומרים ככה, צריכים ממש להשתמש בכלים של הטבע, באמת לשים אותם ראשונים, הם הגיבורים האלה שהם צריכים לעבוד באופן נפרד ולהיכנס חלוצים בפלוגה נפרדת. בעבודת השם, הכוונה היא שזה המסירות נפש עצמה למטרה עצמה, ואז מלא שאר הדברים מסתדרים ביניהם. ובחסידות מוסבר את ההבדל באמת במסירות נפש הזאת, מה ההבדל בין עניין של צמר ושלג. יום הכיפורים גם כן מחפר זינה של מסירות נפש, מהרה היחידה, אבל זה העניין הזה ששם נשאר המסירות נפש בשביל המידות. המקום שקוראים לו צמר, שזה נקי בלי שום דבר, זה המסירות נפש, כי היא בעצמה המטרה, שזה בדרך כלל מדובר על סוכות. אז הפתרון בפרשה שלנו, כשמתחילה עם עניין של מוסר, הפתרון לזה גד. ואיזה גד? גד שהמטרה היא עצמה, מסירות נפש עצמה, שהשאר הדברים מסתדרים ביניהם, וזה בעזרת השם יהיה לעתיד לבוא. אבל התשובה והמפתח כבר נמצאת בפרשה. בגלל השאלה מי יותר גיבור, זה שבוחרים ממנו, שבט יהודה או גד, תלוי על מה מדובר. אם מדובר שאתה צריך לנצח ולהבריח את כל המעין בעיה. אבל אם אתה צריך להתמודד איתם אחד אחד ולהרוג אותם, כמו 7 אומות שבארץ ישראל שלא די להם שיברחו, כי הם עדיין יכולים לנצל בכל מיני טריקים, אז צריך את שבט גד. שמתקרבים ומורידים מכה אחת, לעשות בטוח שמורידים את המידות, שמבטלים אותם. אז תלוי מתי. אם אתה רוצה לנצח מהר שיברחו, זה שבט יהודה, אבל במקרה שלנו לבטל את המידות, וזה המסירות נפש של גד, שהם פשוט מגיעים ומורידים את העניינים. יום טוב.